שלום וברכה, צופים יקרים. הרבה מאוד פעמים במהלך החיים שלנו אנחנו נתקלים בשאלות, שאלות שמבחינתנו הן שאלות מאוד מאוד קשות, שאלות מהותיות. כואב לנו, לא טוב לנו. החיים שלנו זה לא רצף של הנאות מתמשך. אנחנו לא חיים כאן בגן של שושנים, אולי עם הקוצים של השושנים כן, אבל לא רק של שושנים. האדם חווה במהלך החיים שלו כל מיני קשיים, כל מיני תקלות, ציפיות מאוד מאוד גדולות, שלאחרי מגיעים גם אכזבות פעמים רבות. לפעמים זה יוצאים איזשהו רעיון עבודה, תחושה של החמצה, חבל שלא התקבלתי. לפעמים זה איזושהי מערכת של היכרות שהגיעה למצב של סרטון ואנחנו נפרדים, ואז האדם נמצא במצב לפעמים של מצוקה מאוד מאוד קשה. ואנחנו שואלים כאנשים מאמינים, ריבונו של עולם, למה זה קורה לי? למה זה בא? מה כל הקשיים האלה שנמצאים מסביבי? בפרט כאשר אנחנו נמצאים בכל מיני סיטואציות שבהם לפעמים יש אסונות שהם אסונות קשים, לפעמים זה אסונות עם אפילו ילדים רכים. יש פה שאלה, כאנשים מאמינים, אלוקים, למה? למה זה קורה? יצא לי להיות לפני מספר שנים על איזשהו עניין אישי, תקופה מסוימת, במחלקת טיפול נמרץ ילדים בתל השומר, מחלקה לא פשוטה בכלל. וישבנו שם בלובי של מחלקת הטיפול נמרץ, ההורים מצפים לשמוע בשורות טובות פנימה, בתוך המחלקה, מחלקה של מלאכים קטנים, ילדים, תאורים, כל אחד עם הבעיה שלו, כל אחד עם המחלה שלו, הפגיעה שלו. ישבנו שם ההורים לשיחות מאוד מאוד ארוכות, בתוך הלילה. באותה תקופה אני הייתי ההורה היחיד שם שומר תורה ומצוות, ונתקלתי עם השאלה הזו בצורה מאוד מאוד קשה. אנשים לא שאלו כמטריסים, אנשים שאלו באמת מתוך כאב, מתוך, באמת רוצים להבין למה. איך זה שיש כזו מחלקה אם יש אלוקים בעולם? איך? איך זה מגיע? ריבונו של עולם, מה הם דרכיך? במסגרת התוכנית היום, אני לא אתיימר להקיף את דרכיו של האלוקים, לא מפאת הזמן, אלא מקוטן שכלי, השגתי והבנתי, בדרכיו של האלוקים. המרחק בין הבן אדם לבין האלוקים זה מרחק של בין שמיים לארץ, כמו שאומר הנביא ישעיה, כי גבוה השמיים מארץ, כן גבעו דרכי מדרככם ומחשבותי ממחשבותיכם. אנחנו לא מתקרבים אפילו לא בפרומיל ליכולת ההיקף החשיבה האלוקית, אבל משהו מהדרכים של הקדוש ברוך הוא שהוא גילה לנו, שהוא נתן לנו את זה, ננסה להבין. במסגרת הסדרה שלנו של תוכניות התנ"ך, אני רוצה לקחת אתכם למסע. מסע שהולך להתפרס על פני שנים רבות, שאנחנו יכולים לראות איזושהי מערכת של סגירת מעגלים, על פי רצונו של האלוקים בכל מיני סיטואציות. בסיום התוכנית, אנחנו נהפוך להיות השופטים, וננסה לתת את המענה ואת התשובה גם יחד לשאלה למה. הסיפור שלנו מתחיל, מופיע בספר מלכים פרק ב', מלכים ב' פרק ת', תקופה שהיא תקופה מאוד מאוד משמעותית, רעידת אדמה מבחינה מדינית שמתרחשת כאן בארץ ישראל. התקופה היא מלכות יהודה וישראל חלוקות, כאשר עשרת השבטים נמצאים בממלכה נפרדת בשומרון, ממלכת ישראל. המלך המושל באותה תקופה זהו יהורם בן אחאב. במקביל בירושלים יש את אחזיהו מלך יהודה, שהוא מושל על ירושלים ויהודה, שני יהודה ובנימין, שני השבטים המתאחדים תחת ממלכת ירושלים. באותה תקופה מתבצעת התנקשות יזומה על ידי יהו בן נמשי. יהו מתנקש ולוקח את המלוכה מיד יהורם מלך יהודה. יהורם היה פצוע אחרי קרב מול חזאל מלך הרם, והוא שעה בבית הנופש שלו בעמק ישראל.
מלך יהודה שהיה ביחסים מאוד מאוד טובים עם מלך ישראל, הגיע לבקר אותו בבית הנופש. המכנה המשותף בין שני המלכים יהורם ואחזיהו היה ששניהם היו עובדי עבודה זרה, שניהם כפרו באלוקים, שניהם הפיצו את אמונת האבל, את אמונת האלילים בעם ישראל. וככה נפגשים להם שני המנהיגים, ובדיוק לסיטואציה הזו מגיע יהוא בן נמשי על מנת להרוג את יהורם. במהלך הקרב שהתרחש באותו מקום נהרג במקביל גם מלך יהודה בנוסף למלך ישראל. שני מלכים, מלך ישראל ומלך יהודה, נהרגו ביום אחד. מלך ישראל הבא זהו יהוא. כמובן הוא לוקח את התפקיד בדבר השם, לקח את התפקיד, הוא היה מלך בתחילה לפחות ששמר על קלה כבחמורה והנהיג את עם ישראל בדרך שהיא דרך ישרה. אבל בממלכת יהודה נוצר חלל, נוצר וקום, אין מלך. לאחזיהו מלך יהודה היו לו מספר בנים, אבל גם אמא עתליה. עתליה הייתה אישה מרשעת. עתליה ידעה שהמלכות צריכה להגיע מיד לילדים, הנכדים שלה. אחד מהם יהיה כרגע למלך, וזה לא התאים לה. היא רצתה להיות המלך, המלכה למעשה, על ממלכת יהודה. אבל מה לעשות שהירושה עוברת מאבא לבן ולא מנכד לסבתא? אז היא עשתה דבר מאוד מאוד חמור. היא פשוט מאוד הרגה את כל הנכדים שלה. הרעילה אותם. ותדבר עתליה את כל ילדי המלך. האכילה אותם, שמה סם של רעל בתוך האוכל, על מנת שהילדים יאכלו, אכלו, התחילו להשתנק, להשתעל, ונפחו אחד אחרי השני את נשמתם. היה ילד אחד, למשפחת המלוכה, יואש. יואש היה ילד קטן, בגיל שנה. גם הוא היה ברשימת החיסול. אם הוא היה נהרג, לא הייתה לשולשלת בית דוד המשך. השולשלת הייתה נגדעת. עתליה מנסה לחסל גם אותו. יהושבת הייתה המינקת שלו, הייתה השומרת שלו, האומנת שלו. לקחה את יואש ורצה איתו מהר לבית המקדש. היא באה לבעלה, יהוידע הכהן הגדול, ואומרת לו, יהוידע, תושיע את הילד הזה. עתליה רוצה לחסל אותו. יהוידע מבין את הרגע הגורלי הקריטי. הוא יודע שהוא מפר ציווי מלכותי, אבל לא אכפת לו. הוא מעדיף להפסיד כרגע על מנת להרוויח את שולשלת בית דוד. כל המשיח, משיח עתיד להיות מהשולשלת הזו, משיח בן דוד, יש לו כרגע רגע היסטורי להציל את הנצר האחרון למשפחת בית דוד. הוא לוקח את הילד, הוא חושב איפה אני אחביא אותו, הרי יהיו חיפושים אחריו בכל העיר. ואז הוא חשב, ישנו מקום אחד שאף אחד לא נכנס לשם, בבית המקדש. איך קוראים למקום הזה? קודש הקודשים. בקודש הקודשים נכנס פעם בשנה הכהן הגדול ביום הכיפורים. אבל ישנו מקום שגם פעם בשנה לא נכנסים אליו. ואלה הם התאים שבחלל מסביב לקודש הקודשים. במבנה שבנו את בית המקדש עשו תאים תאים, חללים חללים מסביב לחדר של קודש הקודשים, שם היו נכנסים פעם בשבע שנים. לשם אני אחביא את הילד. הוא הכניס אותו ואת את אשתו, את המנקת של הילד, יהושבת, הכניס אותם שם לתוך התאים, וכך במשך שש שנים רצופות גודל הילד יואש בתוך התאים וניצל מציפורניה של עתליה. לאחר אותם שנים התרחשה הפיכה, עתליה נהרגה ומוציאים את יואש להיות למלך חדש על יהודה. יואש היה בגיל שבע. בן שבע שנים, כך כותב הנביא בדברי הימים ב' פרק כ' ד', בן שבע שנים היה יואש במולכו. איפה הוא היה לפני כן? החביאו אותו. בגיל שנה במשך שש שנים בתוך בית קודשי הקודשים בתאים. יואש יודע שאת כל החיים שלו הוא חייב ליהוידע הכהן הגדול, שלקח עליו חסות והחביא אותו במקום השמור הזה. ובמשך 40 שנה, יואש נמצא
ומקבל את תורתו של יהוידע הכהן הגדול. הוא מנהיג את עם ישראל בדרך הישרה. הוא עזב את עבודת הבעל, ההשטרות והאלילים, והוא הולך לקו של קדושה, טהרה, מקדש את כל עם ישראל כולו. 40 שנה. שהוא בגיל 47, לאחר 40 שנות שלטון, הרב שלו, מורה הדרך שלו, יהוידע, נפטר כדרך כל הארץ, הלך לבית עולמו. יואש הוא אדם מאוד מבוגר, אדם אחראי, אדם שלמד כל כך הרבה, אדם אחרי 40 שנות מלכות, ואז פתאום הגיע החיידק. פנו שרי המלך אל המלך ואמרו לו, אדוני המלך, אתה יודע שאתה אלוהים? אדוני המלך, אתה יודע שאתה אלוהים? אומר להם, אתם לא נורמליים. יש דוקטורים שמטפלים בכל מיני תופעות כאלה. אמרו, לא, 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 לא. תשמע אותנו טוב. אתה אלוהים. למה? אמרו לו, אתה לא קראת מימיך בתורה? בתורה כתוב, והזר הקרב יומת. אם יהודי שהוא לא הכהן גדול נכנס לבית קודש הקודשים, הוא מת, הוא לא חי. רק הכהן גדול מותר לו להיכנס פעם בשנה. ואתה היית במשך 6 שנים, אתה משבט יהודה, אתה לא כהן ולא לוי, באת משבט יהודה, שולשלת בית דוד, 6 שנים אתה נמצא ברציפות בבית קודשי הקודשים ולא נהרגת? לא נפטרת? אתה אלוהים. אין, בן אדם לא היה שורד את זה. אתה אלוהים. אז ביום הראשון הוא ביטל את זה בהינף יד. ביום השני הוא חשב על זה, הוא אומר, תשמעו, במחשבה שנייה דווקא דברים מעניינים, צריך לבדוק. ובמחשבה שלישית הוא הכריז על עצמו, קבל עם ועדה. אני הוא האלוהים החדש. קבלו אותי כאלוהים. בגיל, קרוב לגיל 50, אדם שקול, מתון, מיושב, מנהיג, שובר שמאלה במכה אחת, והופך את עצמו להיות אלוהים, עבודה זרה בפני עצמו. יהוידע הכהן הגדול אמנם נפטר, אבל הבן שלו, זכריה, שהיה גם כהן גדול וגם נביא, שילוב של שניהם גם יחד, הוא זה שמשמש בבית המקדש. שהוא שומע את זה, הוא פונה אל המלך, הוא פונה ליואש, ואומר לו, תגיד לי יואש, אתה שכחת את כל החסד שאבא שלי עשה איתך? איך אחרי 10 שנים אתה הולך ובוגד ככה באלוקים? איך יש לך כזו עזות מצח להכריז שאתה אלוהים בעצמך? בגלל איזושהי שאלה שהיא לא פתורה לך, לא ברורה לך? חזור בך. אבל זה לא התאים לשרים שסבבו את יואש. מה פתאום שיחזור בו? אם יואש המלך, אם יואש הוא האלוהים, אנחנו יכולים לעשות מה שבא לנו. אם האלוקים הוא האלוקים, יש לו ספר של חוקים, אתה לא יכול לזוז. עדיף אלוהים כזה. אפשר להתגמש איתו, להגל איתו פינות. אמרו לזכריה, אמרו לו, תשתוק, איך אתה מדבר למלך? אמר להם, אני לא אשתוק, אני גם כהן וגם נביא, ותפקידי להוכיח אתכם, גם אם זה לא נועם לכם לאוזניים. ובאמת זה לא נעם. ואז קם אחד, התקרב, אחד השרים הבכירים, התקרב, וזכריה הכהן הגדול, ודחף אותו. אמר לו, תתבייש לך, איך אתה מדבר על האלוהים שלנו? הוא דחף, השני נתן מרפקיה, השלישי נתן סתירה, הרביעי לקח אבן וזרק, ורגמו אותו למרגלות המזבח. רגמו את זכריה הכהן הגדול למוות. אדם ניגר על פני הארץ. לקחו את הגופה, הרימו אותה, פינו אותה משם, לעבר בית העלמין, לקבור אותו. לאחר מכן, קרה דבר פלא. ניסו לנקות את הדם, אבל לא הצליחו. הדם ביבע. כאילו זה רגע הפטירה. כאילו עכשיו נרצח פה זכריה. ואת העזרה בבית המקדש היו שוטפים יום יום. היה עובר נחל בעזרה בבית המקדש, חוצה אותו לרוחבו. מדי יום היו פוקקים את נקודת היציאה, המים היו נכנסים, ממלאים את כל העזרה, ואז משחררים את הפתיחה, ובבת אחת כל המים מתנקזים, ומוצאים את כל הפסולת, דם, לכלוך, כל מה שהיה. כל יום פקקו,
כל יום שטפו, הכל נשטף, חוץ מדבר אחד, הדם של זכריה. הדם של זכריה המשיך לבעבע ולבעבע ולבעבע בלי הפסקה. הדם של זכריה לא נח ולא שקט לרגע. לא שנה, לא שנתיים, לא 10 ולא 20 שנה. קרוב ל-200 שנה, הדם של זכריה מבעבע יום יום 24 שעות, 365 ימים בשנה. לא מפסיק לרגע. מה שלא עוזים, עדות אילמת לאדם שאמר את האמת ושילם עליה בחייו. חלפו 200 שנה. הגיע זמן החורבן. נבוכדנצר מגיע, איתו ביחד נבוזרדן, אחרי מצור עיקש. במשך 3 שנים הם מבקיעים את החומות ופורצים לבית המקדש. המטרה, להגלות את עם ישראל מארצו ולהחריב את בית המקדש. נבוזרדן נכנס. פמליה של מפקדים, חיילים מלווים אותו, והכהנים והלוויים ממשיכים בעבודתם. הכהנים שוחטים את הקורבנות, הלוויים מנגנים בכינורות, כאילו מבחוץ לא מתחוללת למלחמה. נבוזרדן נכנס, המנגינות הפסטורליות הללו, השקט, הרוגע, בחוץ יש מלחמה, פה בפנים כאילו זה מנותקים, עולם אחר. הוא לא סבל את זה, והוא צרח על הלוויים, שקט, שתהיה כאן דממה. הלוויים השתתקו, הניחו את הכינורות, הניחו את העוגבים, את הנבלים, הייתה דממה. נבוזרדן מתחיל להסתובב, מסתייל בעזרה, ופתאום הוא נעצר למרגלות המזבח. הצביע על אדם המבעבע ושואל את הכהנים, מה זה האדם הזה? אמרו לו, זה פה, שחטו עז ונשפך קצת דם, עוד מעט אנחנו מנקים. הסתכל עליהם, אמר להם, מה אתם חושבים שאני טירון? מה, אני לא יודע להבדיל בין דם של בן אדם לדם של בעלי חיים? זה לא דם של בעל חיים. זה דם של בן אדם. מי נרצח כאן? הייתה דממה. אף אחד לא דיבר. מסתכל עליהם נבוזרדן, אמר להם, תשמעו, אם אתם לא תספרו לי מה קרה כאן, אני נשבע לכם. אני סורק את כולכם במסרקות של ברזל. והוא התכוון לכל מילה שהוא אמר. הם שמעו את זה, אף אחד לא חיפש לסיים את החיים שלו בצורה כזו. אמרו לו, תשמע, היה לנו נביא, קראו לו זכריה בן יהוידע. הוא הוכיח אותנו. לא שמענו לו. לא רק שלא שמענו לו, אלא גם רצחנו אותו כאן למרגלות המזבח. ומאז, במשך כ-200 שנה, הדם שלו מבעבע. הסתכל עליהם נבוזרדן ואמר להם, הבנתי את הבעיה. אני הולך לפייס את זכריה. אני אפייס אותו. איך אני אפייס אותו? לקח את כל פרחי כהונה, שחט אותם על הדם, ולא נרגע הדם. לקח את כל הלוויים, שחט אותם על הדם, ולא נרגע הדם. לקח את הסנדרין, 70 החכמים, סנדרין גדולה וסנדרין קטנה, שחט אותם על הדם, והדם לא נרגע. לקח 94,000 ילדים, שחט אותם על הדם, והדם עדיין לא נרגע. הנביא זכריה הזהיר שנים רבות קודם לכן, במגילת איכה, אם יארג כהן ונביא במקדש השם, כהן ונביא, זכריה היה גם כהן וגם נביא, אם יארג כהן ונביא במקדש השם, כי תאכלנה נשים בשר ילדיהן, זה יהיה הסוף, אנשים יאכלו פה אחד את השני, יהיה כאן טבח המוני, זה מה שקרה. אחרי שנטבחו כל כך הרבה, והדם עדיין לא נרגע, התכופף נבוזרדן לדם ולחש לו, דיבר עם הדם, אמר לו, זכריה, זכריה, טובים שבהם הרגתי, רצונך שהרוג את כולם? רק תגיד, אני שוחט פה את כל עם ישראל על אדם, אני מפייס אותך, אני לא זז מפה עד שהאדם הזה לא נרגע. באותו רגע, נח אדם מזעפו. נבוזרדן היה אדם חושב, הוא אמר, רגע, אם הם הרגו אחד, שילמו כל כך הרבה אנשים בחייהם, כדי שהקפדה הזאת תסתלק, אני, שרצחתי כל כך הרבה, מה יהיה הסוף שלי? איזה גיהנום אלוקים יצטרך לברוא לי כדי לחפר על מה שאני עשיתי. מה עשה? באותו רגע, הוריד את שריון הקסקסים, נעץ את החרב באדמה וערק מהצבא. בשיא התהילה, אחרי הניצחון, ברח מהצבא, הלך ונתגייר. לימים, לבני בניו,
היו מתלמידי חכמים מאוד מאוד גדולים של נבוזרדן. אומר הרב יהודה פתיה, מגדולי בעלי הקבלה במאה ה-19, שהגיע אותו שר שנתן את הדחיפה הראשונה לזכריה, שמשם התגלגל כל הסיפור לאן שהתגלגל, שהגיע אותו שר לשמיים אחרי 120, לפני שעשו לו את כל הדיון הרגיל שעושים לכל בן אדם, מצוות, עבירות, זכויות, מעשים טובים, מעשים רעים, ומחליטים לאן הוא ילך, לפני כל זה, על הדחיפה, על הדחיפה לבד שהוא נתן, נגזר עליו שהוא חזק על הכיסא. להתגלגל לעולם הזה 500 פעם, ובכל פעם למות מיתה משונה. לי אין את הכלים לומר כאלה דברים. רבי יהודה פתיה, מגדולי בעלי הקבלה, שהיה לו עסק בנשמות ודברים גבוהים ורוחניים, יכל להגיד את הדברים הללו. 500 פעם להתגלגל רק על הדחיפה, שבעתיה נהרג כהן ונביא. ובכל פעם הוא לא ימות בסיבה טובה, אלא כל פעם יהיה איזה אסון, פעם מחלה, פעם תאונת דרכים, פעם נצנח מהגג, כל פעם יהיה לו איזה אסון, מיטה משונה. אף פעם לא רגיל. אחרי זה, יגיע לשמיים, ידונו איתו כמו שדנים כל בן אדם, צבאות, זכויות, ויקבעו לאן שילך. 500 פעם. אני רוצה לשאול אתכם, צופים יקרים. בוא נאמר שמדובר כרגע בפעם ה-500 שאותו בן אדם יורד לעולם. 500 פעם הוא היה כאן, וחמש מאות פעם הוא נהרג במיטה משונה, וכל זה רק תהליך של זיכוך על אותה דחיפה קדמונאית שהוא עשה. הוא נמצא היום בשנת ה-500 שלו. הוא צריך למות מיטה משונה, כי זה מה שנקבע, והוא מגיע לתיקון, הוא סיים. הוא עולה למעלה, מסתנו שהיה אדם חיובי, משם יגיע לגן עדן. מה לדעתכם טוב לנשמה? למות אחרי 70 שנה במיטה משונה, ואז להגיע לאן שלהגיע, ונגמר התיקון, או שהנשמה תעדיף לסיים פה את התפקיד כמה שיותר מהר. תחשבו. כל אדם עם היגיון בריא, אומר, מה זאת אומרת? כמה שיותר מהר. יעשה את התיקון בזריזות, וילך. ככה גם אלוקים חושב. הרבה מאוד פעמים, אנחנו מגיעים לאיזו זירה של תאונת דרכים. אנחנו רואים הרוגים בשטח. רואים ילד בגיל חודש מת בתאונת דרכים. מיטה משונה. גיל צעיר. אנחנו מרימים עיניים לשמיים ואומרים אלוקים. אבל למה? מה סלח ילד כזה? יש לו חלב על השפתיים. למה לקחת אותו? אבל מה הנשמה רוצה? הנשמה הרבה מאוד פעמים תעדיף לסיים מהר ולהגיע לתיקונה. יש כאן מערכת שהיא מערכת מאוד כוללנית. מערכת שהיא מאוד מאוד רחבה. בעיניים שלנו אנחנו נתקלים רק בתמונה אחת. בילד הקטן. אבל בעיני האלוקים המערכת היא מערכת שמתפרסת על פני שנים. מערכות מורכבות מאוד. מערכות שנפתחות ונסגרות הרבה לפני שהתחלנו כאן ועד הרבה אחרי שנסיים כאן. אנחנו מקבלים רק תמונה קצרה ביותר. ויש לנו הרבה מאוד שאלות. אם היה לנו את הפרספקטיבה הרחבה, אם היה לנו את הראייה הכוללנית של האלוקים, איך כל הדברים מתרחשים ומשתלבים אחד בשני, היינו מקבלים תוצאות שונות יותר. לא היה לנו שאלות של למה עם תשובה. זה היה ברור. כמו שברור לנו, אנחנו לא נשאל אם השמש זורחת, כי אנחנו רואים את השמש זורחת ביום. רק אדם עיוור שואל, זה יום או לילה? אדם שרואה, רואה את השמש, רואה אותה במלואה. זה לא שאלה ותשובה, אין שאלה, הכל מאיר. זוהי דוגמה אחת. כפי שאמרתי, לא אתיימר בהרצאה הזו לנסות להסביר את דרכיו, את כל דרכיו של האלוקים. אנחנו מוגבלים מבחינת יכולת החשיבה שלנו, יכולת הראייה שלנו, אבל הבאנו רק מקרה אחד, דגימה, קלה מאוד, דגימה מהתנך. על תהליך שהוא תהליך מתמשך. העולם הזה הוא לא עולם של הפקר. הוא לא עולם שאין בו דין. הכל מתרחש על פי דין באמת, באמונה וביושר. אם קורה איזה משהו, זווית מעניינת, גם כאשר מגיע לנו איזשהו קושי, איזושהי תקלה, זה מגיע
אחרי חשבון מאוד מאוד מדוקדק, פעמים דברים שאנחנו גרמנו לעצמנו, עם כל הזכויות שיש לנו, ופעמים שזה דברים שאנחנו, בפעמים הקודמות, שאנחנו היינו כאן, עשינו אותם, וכרגע אנחנו צריכים לסדר את הדברים הללו, חוזרים שוב פעם לפה, ניתן לנו הפריבילגיה לחזור, לתקן, לשפר, לייעל יותר, על מנת להביא את הזיכוך לנשמה שלנו. הנושא הוא נושא רחב, בפרט הנושא של גלגולי נשמות, זו יחידה בפני עצמה. צופים שהנושא הזה לא כל כך ברור להם, אני ממליץ להם לשמוע הרצאות בנושא של חיים לאחר החיים, גלגולי נשמות, על מנת לראות כל מיני דברים שקרו, היום זה תופעות שנחקרו גם מבחינת המדע, אבל העולם שלנו זה לא רק מה שאנחנו רואים בעיניים. התמונה שנמצאת לנו כרגע מול העיניים. העולם הוא הרבה יותר רחב, הרבה יותר מורכב, והאלוקים שמנהג אותו, מנהג אותו ביושר, בצדק, ובעיקר בעיקר ברחמים. תודה רבה לכם על ההקשבה. שיהיה לכם המשך יום נעים, ושבעזרת השם, כולנו יחד, נחווה מכאן והלאה, רק שעות שמחות יותר, טובות יותר, שעות של שמחה, אהבה, ונראה את האלוקים באור שהוא אור שונה, רחב יותר, אינסופי יותר. תודה לכם, המשך יום נעים, להתראות.